ישראל כץ, השר ישראל כץ, מצטט את סטלין. אנחנו לא יודעים באמת מתי קרה התהליך שבו אתה בחולצה שחורה ואני בחליפה מעניבה. מתי אתה פעם הדברים? לא, זהו, אז למה אני לבוש כמו פוליטיקה ישנה ואתה כמו בחולצה שחורה? סטלין היה אומר, לומדים, לומדים. כמו שסטלין היה אומר. סטלין היה אומר, לומדים, לומדים, והרג 20 מיליון רוסים.